טוב, אז שלום לכולם, אם אני מזמזם את המיקרופון. הנושא שאנחנו נדבר עליו היום, זה אני אשלים את ההרצאה של דוקטור שפר, זה בעצם מה יכול להיות לנו חסר, או בעצם להתמודד עם כל הטיעונים שאומרים לנו נגד, כמו למשל, אני בטוחה שאתם מכירים או מכירים את הפרצוף הזה שאנשים לפעמים עושים כשאתם אומרים, אני טבעוני, שאוי, בטח אתם כאלה חיוורים וכאלה, בטח עם האנמיה ואין לך ברזל וגם אין לכם בכלל מה לאכול, כל הזמן אוכלים חסה ועלים וכל מיני דברים כאלה שאולי בכלל אני לא אוהב, וגם הנושא של הכסף, שאם אני אספיק אני אדבר גם על הנושא הזה. אוקיי. אז הטענה הראשונה שאנחנו מכירים זה הנושא של החלבונים. שאי אפשר להשיג מספיק חלבון, וכמו שהוא אומר פה בתמונה הזו, אני לא תמיד מזכיר את זה שאני לא אוכל בשר או חלב, אבל כשאני אומר את זה, אז פתאום כולם נהיים מומחים לענייני תזונה או לענייני חלבון, פתאום כולם מבינים. אז למעשה אין לנו שום בעיה להגיע לצריכה מספקת של חלבון מתזונה שמבוססת על מזון מן החי בלבד, סליחה, מן הצומח בלבד, ואתם יכולים לראות כאן דוגמה. כשאנחנו מדברים על כמה חלבון צריך אדם ממוצע, שהוא לא איזה ספורטאי רציני, אנחנו מדברים על משהו כמו 0.8 גרם חלבון לקילו משקל גוף. אתם יכולים כל אחד לחשב את זה לעצמו, אנחנו לא מדברים על מספרים מאוד מאוד גדולים. ותסתכלו כאן, לדוגמה, כוס מבושלת של איזה שהם קטניות, עדשים, אפונה, גרגרי חומוס, מספקת לנו משהו כמו 15-18 גרם חלבון לכוס. שזה המון, שוב, אם כל אחד עשה כאן את החישוב הוא יראה, אנחנו מדברים כאן על אחוז לא קטן. כשאנחנו מדברים על מקורות כמו טופו, מזונות שהם יותר מרוכזים, אנחנו מקבלים גם כמות שהיא מאוד גדולה פר מנה שאנחנו אוכלים. אם מי שמכיר את נתחי הסויה, היבשים, שזה חלבון שהוא כמעט נקי, כשאנחנו מדברים פר 100 גרם יבש, אנחנו מדברים על 50 גרם חלבון. נכון שלא אוכלים 100 גרם יבש, אבל עדיין אפשר להגיע לכמויות מאוד מאוד גדולות. אנחנו יכולים לראות כאן בחמת בוטנים, לדוגמה, בשתי כפות של חמת בוטנים, אז יש לנו משהו כמו 8 גרם חלבון. עכשיו, אנחנו צוברים את זה. זה לאורך היום, אנחנו אוכלים כל מיני דברים וצוברים מספיק חלבון. השאלה אם החלבון הזה הוא מספיק איכותי. יצא לכם לשמוע את הטיעון הזה, שהחלבון הזה הוא לא מספיק איכותי, שזה לא כמו חלבון של בשר, שזה לא חלבון מלא. אז למעשה, אנחנו יכולים לקבל חלבון מלא, כשאנחנו מקפידים על צריכה של גם דגנים וגם קטניות במהלך היום. דגנים זה לחם, אורז, פסטה, תירס, קווקר וכל הקבוצה הזו, וקטניות זה עדשים, שועית, אפונה, גרגרי חומוס, פול. עכשיו, פעם היו אומרים שאנחנו חייבים לאכול אותם ביחד, וכל צמחוני או טבעוני שהתחיל היה חושב שהוא חייב לאכול מג'דרה מהבוקר עד הערב, אז לא חייבים לאהוב מג'דרה, אתם יכולים לאכול בצהריים מרק עדשים, בערב סנדוויץ' עם טחינה, וזה בסדר. לא חייבים שזה יהיה באותה ארוחה. מספיק לאכול אותם על פני היום. בנוסף, כל הסויה והמוצרים שלה, שאנחנו מדברים על, על פולי סויה, על אדממה, על טופו, על טמפה ועל נתחי סויה, וגם חלב סויה או משקה סויה, בואו נדייק בשם שלו, אז כל הדברים הללו מספקים לנו חלבון מלא מן הצומח. חשוב לי גם להדגיש שגם אם אתם ספורטאים ואתם צריכים באיזו צריכת חלבון שהיא יותר גבוהה, עדיין אפשר להגיע לכמות חלבון מספקת באיכות גבוהה, ויש לא מעט ספורטאים שמאמצים לעצמם את הדיאטה הזו ורואים שהיא אפקטיבית באותה מידה ואפילו יותר. הטענה השנייה זה שלטבעונים אין מספיק ברזל ובסוף נהיים אנמים וחלשים. אז מה אנחנו יודעים לגבי ברזל מן הצומח? הברזל מן הצומח הוא יותר רגיש גם להפרעות בספיגה, אבל גם הוא יותר רגיש לשיפור ספיגה. זאת אומרת שזה בידיים שלנו לשפר את הספיגה של הברזל שאנחנו אוכלים. וכאן אני חייבת רק ליישר קו שתדעו, אין לצמחונים ולטבעונים שיעור גבוה יותר של אנמיה מאשר לאוכלוסייה הכללית. וזה ככה אתם יכולים להגיד בלב שלם גם כשאתם מדברים ומישהו שואל אתכם את השאלה הזו, אין שיעור יותר גבוה של מחסור. אז מה אנחנו צריכים לעשות ובכלל איפה נמצא ברזל? אז הברזל נמצא בקטניות, שוב בכל מוצרי סויה, בדגנים מלאים, באגוזים וזרעים, בירקות ירוקים ובפירות יבשים, זה המקורות העיקריים. גם מי שמכיר, יש דבר כזה בשם מולסה שחורה, זה תוצר של עיבוד של סוכר, שהוא גם יחסית מרוכז בברזל. הברזל במזון מהצומח, כמו שאמרנו, הוא רגיש לחומרים מעכבים שנמצאים בתוך המזון, ולכן אנחנו יכולים לנקוט בשלוש אסטרטגיות
כדי לשפר את הספיגה. אז הדבר הראשון שאנחנו רואים פה זה השריה והנבטה. הדגש הוא בעיקר על קטניות, ואנחנו מדברים על קטניות שהן קטניות שלמות, לא דברים כמו אפונה או עדשים שהן חצויות, כי אז אי אפשר להשרות או להנבית, אבל את כל שאר הקטניות אנחנו יכולים להשרות. כאשר אנחנו משרים או מנביטים, אנחנו בעצם מגבירים את הזמינות של הברזל, בעצם משחררים אותו שהוא יספק בצורה יותר יעילה, ולכן זה משהו שכדאי לעשות. זה לא אומר שאני כל יום צריכה לעמוד ולהשרות ולבשל ולהכין, אפשר בהחלט להשרות כמות גדולה של קטניות ולהקפיא אותה, ואז פשוט להשתמש מתי שאנחנו רוצים, או להשתמש בקטניות שהן קפואות, שזה כבר עבר תהליך דומה. דבר נוסף, זה תהליך של התפחה והתססה, כל מיני מוצרי סויה מוצסים כמו טמפה, אז הזמינות ברזל שם היא גבוהה, בלחם, שבעצם שם מטפיחים אם שמרים את החיטה, אז גם שם הזמינות של הברזל היא יותר גבוהה. שוב, כמובן אנחנו מדברים על לחם דגנים מלאים ולא לחם לבן, ששם כמות הברזל היא פשוט נמוכה. דבר נוסף שכדאי לשים לב אליו זה לשלב ויטמין C בארוחה. מאוד מאוד פשוט. סלט טרי או איזה גמבה או עגבנייה משפרים את הספיגה של הברזל באותה ארוחה, ולכן תמיד כדאי לשים לב לזה, כי זה לפעמים קצת מפקששים עם העניין הזה, וזה לא אומר שאתם חייבים לאכול סלט או להכין סלט. שוב, לוקחים גם באחת, אוכלים אותה עם האוכל וסיימתם את הסיפור. והדבר השלישי זה להפריד קפה, תה, קקאו וחליטות של מנטה מהארוחה עצמה, לפחות שעה, שעתיים. יש בהם חומרים בשם פוליפנולים שמעכבים את הספיגה של הברזל, ולכן פשוט כדאי להפריד. ואז תמיד כשאני אומרת, אז אומרים לי, מה על הבוקר, הקפה שלי עם הפרוסה, אז מקסימום את הקפה עם הפרוסה אתם יכולים להשאיר, אבל כשאנחנו מדברים על, שוב, ארוחה שמכילה יותר מקורות לברזל, יותר ירקות ירוקים, יותר קטניות, שמרו אותו בצד. הטענה השלישית זה שבלי מוצרי חלב אין מספיק סידן, יש יותר אוסטאופורוזיס, יותר שברים. אז למעשה יש לא מעט מקורות לסידן שהם מקורות צמחיים. אם אנחנו מדברים על ירקות ירוקים, בדגש על ירקות שהם ירקות דלי אוקסלט. לדוגמה, תרד הוא לא ירק דל אוקסלט, הוא בדיוק הפוך. אני תמיד אומרת על תרד שהוא פשוט ירק נורא נורא קמצן. יש בו המון המון דברים והוא לא נותן לנו כלום. אבל יש ירקות הרבה יותר נדיבים ממנו, כמו כרוב לבן, כמו שועית ירוקה, כמו ברוקולי. ברוקולי למשל הוא מקור מצוין לסידן ולמגנזיום, ששני מינרלים מאוד חשובים בבריאות העצם. אז אלה מקורות טובים, כל מוצרי הסויה למיניהם, טופו, גם הסויה עצמה, אבל גם טופו או טופו מואשר מכילים כמות סידן מאוד מאוד גבוהה, כשבטופו שהוא מואשר זה נע בין 400 ל-600 מיליגרם סידן ל-100 גרם, כשאישה, בוא נגיד ככה, צריכה משהו כמו 1200 מיליגרם סידן, כשאנחנו לוקחים ככה לרמות הגבוהות, אז אפשר להבין שאפשר להגיע בקלות. גם אגב בסייטן כפול, למי שאוכל ואוהב, אז גם שם יש כמות סידן מאוד גבוהה, שנעה בין 600 ל-800 מיליגרם סידן ל-100 גרם. בתפוזים יש סידן, בטחינה מסומסום מלא, בשקדים, בשועית לבנה, ובכל מיני קטניות אחרות גם כן. כאן אני רק רציתי להראות לכם את נושא הזמינות של הסידן מהמזון, כי זה גם נקודה שיכולים להגיד לכם, אוקיי, אבל, אז יש בזה סידן, אבל כמה מזה באמת נספג? אז אתם יכולים לראות פה שבעוד שבאמת הספיגה של, הספיגה שמשקדים ומשועית ומקטניות היא קצת יותר נמוכה, ששוב, גם תהליך של בישול למשל של הקטניות מגביר את הזמינות, אנחנו רואים כאן את מוצרי החלב ואת הטופו ומשקי סויה שהזמינות היא דומה, משהו כמו 30-35%, ושימו לב כאן הירקות הירוקים דלי אוקסלט בין 50-60%. זאת אומרת, הספיגה היא כפולה, ולכן זה בהחלט מקור שהוא מאוד מאוד טוב, מה גם שהוא מספק רכיבים נוספים שהם חשובים לנו לבריאות העצם. לגבי הנושא אגב ששואלים גם האם אנחנו צריכים את כמות הסידן הזאת או לא, זה נכון שיש מחקרים שמראים על זה שכנראה יכול להיות שטבעונים זקוקים לפחות סידן, בגלל שהם צורכים יותר מזונות מן הצומח ויש איזשהו שיפור במאזן החומצה בסיס בגוף שלהם. עדיין אנחנו, אין לנו מספיק מידע על הנושא הזה, ולכן צריך לשאוף להגיע לצריכת סידן מספקת. נקודה נוספת, B12. כאן אני יודעת שזה נושא שנוי במחלוקת, וגם בתוך הטבעונים יש על זה הרבה פעמים איזשהו דיון. כן צריך, לא צריך, אז B12 דפנטלי צריך, אנחנו כבר נראה בעצם איזה מקורות הם אמינים, אבל תמיד עולה השאלה, רגע, אם זאת תזונה כזאת טבעית, אז למה אתם צריכים לקחת בכלל תוסף?
שאלה לגיטימית, נכון? אז ה-B12 הוא בעצם מגיע מחיידקים שנמצאים בקרקע. אם היינו אוכלים את הירקות והפירות שלנו, נגיד ככה, ג'יפה, אז היה לנו מספיק רוב הסיכויים ב-12, כי היינו מקבלים אותו מחיידקי קרקע, אבל אנחנו לא באמת אוכלים ככה ירקות ופירות, נכון? אנחנו רוחצים וחלק אפילו מגדילים מסות, מסבנים, מקרצפים, ובעצם אנחנו לא משאירים שם ב-12. אז מהסיבה הזו אנחנו צריכים לקחת איזשהו מקור חיצוני לתוסף, וזה מאוד חשוב כן להקפיד. המקור היחיד שהוא מקור אמין ל-B12 זה לקחת תוסף. יש לנו גם B12 במזונות מואשרים, גם בבמבה, זה לא פס לטרוף במבה, אבל זה גם שם. במרמייט, שזה כזה סוג של ממרח קצת הרדקור כזה מאוסטרליה. אבל באמת שהמקור הכי אמין זה התוסף עצמו. לא חייבים לקחת כל יום, מי שלא חסר לו. ואגב, ממה שלי יוצא לראות בקליניקה, ואני רואה המון המון אנשים שהם טבעונים, בדרך כלל הרמות הן לא יותר נמוכות, ואפילו הן גבוהות יותר משל אנשים שהם לא טבעונים, פשוט בגלל שהם מטפלים בזה ודואגים ליטול את זה באופן אקטיבי. חשוב לי לציין עוד נקודה חשובה, שחסר ב-12 הוא יכול לנבוא הרבה פעמים לא מחוסר בצריכה, אלא מספיגה לקויה, ולכן יש לא מעט אנשים שהם צורכים בשר, ואפילו צרכני בשר כבדים, ועדיין חסר להם ב-12, בגלל שמה שהראיתי בעצם בשקף הקודם, זה שכל הספיגה הזו היא מאוד מאוד מורכבת. ב-12 הוא ויטמין שהספיגה שלו היא בעייתית, ולכן זה לא משהו שהוא נדיר באוכלוסייה, ואפילו משרד הבריאות האמריקאי ממליץ לאנשים מגיל 50, שזה הגילאים שהספיגה נעשית עוד יותר לקויה, לבדוק את הרמות שלהם ולהקפיד עוד יותר על נטילה של ב-12. ולכן זו נקודה שחשוב לשים לב, ואני ממליצה לכל מי שפה שהוא טבעוני, ואני מניחה פה שכולם, כן להקפיד על נטילה של התוסף. טענה נוספת זה על סויה, ושבסויה יש הורמונים, ושהיא לא טובה לגברים, ושהיא עושה ציצים, ומה לא. אז למעשה סויה, היא לא יודעת מה יש לכל העולם עם הקטנית המסכנה הזאת, אבל היא באמת בטוחה לשימוש. מבחינה בריאותית, מחקרים קושרים צריכה של סויה דווקא לרמות נמוכות יותר של סרטן שד וסרטן הרמונית בגברים, ואפילו נמצא שהיא בטוחה לשימוש ואפילו קשורה לפחות אישנות של המחלה ותמותה בנשים שחלו כבר בסרטן שד. ולכן היא בהחלט משהו שכדאי לשלב בתזונה. אוי, כן, שומעים אותי עדיין. היא גם טובה לבריאות הלב, עם מקור טוב לחלבון, לסידן, לברזל ולפוליפנולים, לאיזופלבונים נוספים, ולכן היא בהחלט מומלצת. אז יש לנו באמת את אותם מקורות שאנחנו יכולים לשלב בתזונה, והרבה פעמים היא באמת מספקת אותנו מבחינת כל מיני תחליפים, נגיד כך, והיא שימוש בכל שכבות הגילאים, מילדים עד זקנה. אני חייבת להגיד שלגבי הנושא של הנדסה גנטית, אגב, זה גם נושא שהוא שנוי במחלוקת. הבעיה העיקרית כנראה עם הנדסה גנטית היא בעיה אקולוגית. אין מספיק בכלל מחקרים על הנושא הזה בשביל שנבוא ונגיד שזה מזיק לנו מבחינה בריאותית. חשוב כן לציין שמי שהנושא הזה באמת מטריד אותו וזה בסדר גמור, טופו שיש בארץ הוא בדרך כלל לא טופו מהנדס גנטית. טענה שישית זה שלא התמדתי בטבעונות כי זה גרם לי להיות עייף, חולה, מסכן, כל מיני דברים בסגנון הזה. אני מביאה כאן את מזהים מזה, זה סטיב ג'ובס, אבל מי זה השמאלי? זה אשטון קוצ'ר. כשאשטון קוצ'ר שיחק את סטיב ג'ובס בסרט על חייו, הוא אימץ לעצמו איזושהי דיאטה. שימו לב לכותרת בוואלה, הושפזתי בגלל דיאטה חריפה, והם דואגים לכתוב שהוא הושפז בגלל דיאטה טבעונית שהוא עשה. עכשיו, כמו שנאמר מקודם, יכלו לעצור פה, להגיד אוקיי, דיאטה טבעונית, נורא, מתאשפזים, עניינים, קוראים את ההמשך. הוא אכל תקופה ארוכה תפוחים ואגוזים בלבד. אז הוא יכל להגיע לאשפוז מדיאטה כזו לא מאוזנת, גם אם זו הייתה דיאטה לא טבעונית, וזה לא פייר להגדיר אותה ככזו. אז מה שאני מציעה פה זה לעשות לוודא כמה נקודות חשובות. קודם כל, צריכת מזון מספקת. לפעמים אנשים עוברים לטבעונות, והם לא יודעים עם איזה מזונות הם צריכים לשלב עכשיו בתזונה, הם יכניסו אולי לצלחת המון המון ירקות ויחשבו שזה מספיק להם ובאמת יהיה להם נפח גדול בצלחת, אבל הם לא אוכלים מספיק מדברים אחרים שהם צריכים. אז מאוד חשוב לשים לב שצורכים מספיק מזון ולא רק עוברים לנפח גדול של הרבה ירקות לדוגמה.
דבר נוסף זה נטילה של ויטמין B12, שוב יש אנשים שמתנגדים ליטול מכל מיני סיבות אידיאולוגיות כאלה ואחרות אולי, אבל בסופו של דבר יכול להתפתח מחסור, ואז יגידו, הנה, עובדה, אני הייתי טבעוני ונהייתי אנמי או נהייתי חלש. וזה בגלל שבעצם נמנעים שאלות אחר כך, נמנעים מדבר שהוא חשוב. דבר נוסף זה צריכה של מזון עתיר ברזל ושיפור הספיגה שלו, כמו שראינו מקודם, מאיזה מזונות אנחנו יכולים לצרוך. צריכה של תפריט מגוון והימנעות מדיאטת מונו. שוב, זה מאוד אופנתי, ואני לא נכנסת לבן אדם לצלחת, אבל כשאנחנו עושים דיאטה שהיא רק פירות, או שאנחנו אוכלים רק דברים מסוימים, אז אנחנו יכולים בסופו של דבר ליצור מחסור, ובסך הכל בתזונה הטבעונית אנחנו יכולים ליהנות כל המגוון של מזונות מהצומח, בלי להגביל את עצמנו בצורה מיותרת ולפתח מחסורים. וגם הימנעות מתזונה ג'אנקית, תזונה טבעונית היא לא בהכרח תהיה לו ג'אנקית, כמו שאני בטוחה שכולם יודעים. אז וברגע שאני עוברת שוב, אז אכלתי קודם קוטג', עד עכשיו אני אוכל גבינה טבעונית, ואם אכלתי קודם בשר אני אוכל עכשיו נקניקים טבעונים. אז לפעמים אני בעצם לוקחת כל מיני תחליפים שהם לא באמת מאוזנים, אני חיה על כל מיני מזונות כאלה שלא מספקים לי את מה שאני צריכה, ובסופו של דבר יכולה לפתח מחסורים ולהרגיש את אותם בעיות. אז את הצ'קליסט הזה אני מאוד ממליצה כן לעשות. אנשים שאוהבים להגיד לנו שטבעונות זה דבר לא בריא, כמו שראינו בהרצאה הקודמת, בהחלט לא מבוסס. ובאמת, תזונה טבעונית שהיא מאוזנת, היא באמת מספקת לנו בריאות. אם זה מבחינת יותר סיבים, יותר פיטוכימיקלים שהם חומרים שהם בעיקר נוגדי חמצות מאוד חזקים, יותר ויטמין C, E, יותר אשלגן ומגנזיום, ויותר חומצה פולית, מצד פחות שומן רווי וללא כולסטרול, אם אנחנו מדברים על תזונה שהיא טבעונית, וגם ללא בשר אדום והרכיבים שלו, כמו המיני מטרוציקלים, שזה חומרים שנמצאים בבשר שעושים אותו בעיקר על האש, ואלה חומרים שיש להם פוטנציאל מסרטן, וגם ברזל מסוג הם. אם דיברנו מקודם על הנושא של הברזל, בבשר יש סוג מסוים של ברזל, שהוא ברזל שאומנם הספיגה שלו היא יותר טובה, אבל מחקרים מהשנים האחרונות מצביעים על קשר בין צריכה שלו לבין רמות גבוהות יותר של סכרת ושל סרטן במעי הגס. וטענה שמינית שהיא אחת האהובות עליי, זה טבעונות גרמה לי להשמין. אז נכון שמבחינת מחקרים בקרב צמחונים וטבעונים שיעורי השמנה הם נמוכים יותר, ובכלל ה-BMI, מדד מסת גוף, נמוכים יותר, עדיין יש אנשים ש... הם יבואו ויגידו לכם, אני עברתי לטבעונות ולא יודע, שמנתי. אז גם פה עוד צ'קליסט שהייתי ממליצה לעשות. אחד, האם אתם במגמת התפחממות? זו סתם מילה שהמצאתי, אל תחפשו אותה באבן שושן. אבל בגדול, מה שיכול לקרות לנו הרבה פעמים זה שעוברים פתאום לצרוך מלא פחממות, מוציאים את העוף, עוד תפוח אדמה, מוציאים את הגבינה, עוד לחם. בעצם אנחנו מורידים כל מיני דברים אחרים ועוברים להמון המון פחממות, שלפעמים לא יהיו לנו גם מספיק מסביעות וגם מפתה לאכול מהן הרבה. ואז בסופו של דבר עולים במשקל, אז זה נקודה אחת. נקודה שנייה זה הטבעונות הג'אנקית, I can't believe it's all vegan. וכולם מתלהבים מהעוגת אוראו שעפה וכל הרשת וכל החטיפים האלה גם, וצ'יפסים ופלאפל ובורקס, אם הוא לא עם סומסום למעלה, וג'חנון ומה שאתם לא רוצים, זבל טבעוני לא חסר. אז אם עברנו לתזונה טבעונית ואמרנו עצמנו, עיקר עברנו לטבעונות, אבל אנחנו אוכלים פיצות טבעוניות ועוגות וזה וזה, זה לא יהיה בריא מן הסתם, ומי נעלה במשקל, זה לא קלוריות קסומות. ודבר נוסף זה הנושא של עודף בריאות. שוב, לעצמי טוב, אז אני אשתה... נראה לי כבר ישמעו אותי יותר טוב בלי זה? אתם שומעים אותי טוב? טוב, זה חצי מת. שומעים? יופי. אז גם עודף בריאות. שזה אומר, למשל, כל מיני שייקים. אני לוקחת עכשיו איזה 8 פירות, עם אגוזים, עם טחינה, עושה לעצמי איזה שייק ענק. אז בדבר הזה, מן הסתם, יש המון המון סוכר, המון המון קלוריות. הדברים האלה זה מאוד מרוכז, וזה שזה טבעוני, זה לא עושה את זה פחות משמין, נגיד, מאשר אם זה לא היה טבעוני. המגמה הזו המשעשעת שתמיד הסבתות והאימא והאבא וכולם, אוי, עכשיו אתה טבעוני, 100 גרם אגוזים, נקנה לך פירות יבשים, אין שום סיבה ולא חייבים לאכול המון אגוזים והמון פיצוחים והמון פירות יבשים אם אנחנו רוצים לשמור על תזונה טבעונית שהיא מספקת. אנחנו יכולים לקבל את זה גם ממקורות אחרים.
אז מה המפתח להצלחה בסופו של דבר, אם אתם שואלים אותי? זה לאכול מספיק מגוון ומאוזן, לבסס את התפריט שלנו על דגנים שהם דגנים רצוי יותר מלאים. אגב, לא חייבים שהכל יהיה מלא, במיוחד לא בתזונה טבעונית שהיא עשירה מאוד בסיבים. אז אם אתם כן אוהבים לחם חיטה מלאה, אבל אוהבים מצד שני אורז רגיל אז, או פסטה רגילה, אז זה בסדר בעצם למצוא את האיזון במקום הזה. קטניות שהן משהו מאוד חשוב ודווקא אותו צריך להדגיש, כי בדרך כלל הדגנים זה לא בעיה, זאת אומרת רוב האנשים אוכלים דגנים, אבל את הקטניות לפעמים ככה משאירים מחוץ לתפריט, ולכן מאוד חשוב כן לשלב אותן. ירקות ופירות ממגוון סוגים, ראינו שהם גם מספקים לנו עוד דברים מעבר לויטמין C שכולנו מכירים. אגוזים וזרעים זה באמת במידה לא מטורפת, לא חייבים לאכול מזה המון, אבל בהחלט גם חלק מאוד חשוב בתפריט היומי. וברגע שאנחנו צורכים מכל הדברים הללו ומקפידים על הכללים הפשוטים, כמו שאמרנו, להקפיד להשרות את הקטניות, או בעצם להשתמש בקטניות שהם כבר עברו תהליך של השריה, ולשלב ויטמין C בארוחה שלנו, אנחנו מקבלים באמת צלחת שכולה בריאות. ואני חושבת שבזה אני סיימתי. אני כן ממליצה לכם, אגב, מי שרוצה, אתם מוזמנים להצטרף ולשלוח גם אנשים. יש לכם שאלות, דברים מקצועיים, אפשר לשלוח שאלות ולהתייעץ. והרבה פעמים זה פשוט עוזר לקבל תשובה מאיש מקצוע, כי לצערי אני פעילה מאוד בפייסבוק, רואה כמה שטויות הולכות שם, והתשובות שם לפעמים מתחת לכל ביקורת. אז תודה רבה.